בעצם לכל מהדעת הצקל ישיבה של מיה לאו ישיבה שמתנו ותראי להתפלל עם עבריינים הדעת המקום להדעת הצקר בישיבה שמאי אלאו בישיבה שמתן ומתיר להתפלל עם הבימים הדעת המקום להדעת הצקר בישיבה שמאי אלאו בישיבה שמתן ומתיר להתפלל עם הבימים הדעת המקום להדעת הצקר בישיבה שמאי אלאו בישיבה שמתן ומתיר להתפלל עם עבריינים כל נדרי ועשרי ושבועי וחרמי וקונמי וכינויי וכינוסי גנדלה עוד אשתבנה עוד אחרינה עוד אסנה על השתנה מיום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא עלינו לטוב ובחול הון יחלטנה בהון כל הון ירון שרן שוויקין שוויטין בטיילין ומותרים לשירים ולקיימים נדרן על הנדרי לסרנה לעל עשרים שבוע תננה שבוע תמדנה עוד השתבנה עוד אחרינה עוד אחרינה עוד אסנה על נפשתנה מיום כיפורי זה עד יום כיפורים הבא עלינו לטוב הבחורון יחלטנו בהון כולון ירון שרן שוויקין שוויטין בטלים ומטלים לשבים ולקיימים נדרנה למה נדרדה הספרנה לעשורים שבועת הנדה לשבוע ונסלח לכל הדת בני ישראל ולגר הגר בתוכם כי לכל העם בשגגה סלחנו לרוחון העם הזה כי גודל אל חסדך לך אשר עשת עולם הזה ממצרים ועד עינה ושם נאמר סלחנה לאור חנה עם חסה כי רמתי על חסה יצחתך וכה אשר נסתה לה עשה ממזרים ועד אינו ושם נאמר ויור עומר השם סלחתי כדברך ויור עומר השם סלחתי כדברך ויו עומר, השם סלחתי כדברך ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה וקימנו והגיענו לזמן הזה
ברוך אתה השם אלוהינו, מלך העולם שהחיינו, וקימנו והגיענו בזמן הזה.